אנחנו עוברים לדבר על סדרות הנדסיות, שנקראות גם סדרות גיאומטריות. הדיון בהתחלה יהיה אנלוגי לדיון לגבי סדרות חשבוניות. נראה דוגמאות, ניתן הגדרה מדויקת, נפתח נוסחה לאיבר הכללי ונוסחה לסכום לסכומיין האיברים הראשונים, ואז תהיה תפנית מפתיעה ומרגשת בעלילה. אנחנו נראה שבסדרות הנדסיות אפשר לדבר על משהו שעוד לא פגשנו, על סכומים אינסופיים. אז אנחנו כאמור מתחילים פשוט מדוגמה. בואו נסתכל על הסדרה 3, 6, 12, 24 וכן הלאה. מה קורה כאן? לקחנו את 3, הכפלנו אותו ב-2, קיבלנו את 6. הכפלנו שוב ב-2, קיבלנו 12. שוב הכפלנו ב-2, קיבלנו 24 וכן הלאה. זו סדרה הנדסית. והנה ההגדרה המדויקת. סדרה הנדסית זו סדרה שבה המנה בין כל שני איברים עוקבים היא קבועה. שמקובל לסמן אותו באות Q מלשון המילה באנגלית קורשי. זו ההגדרה של סדרה הנדסית. כלומר, בסדרה הנדסית יש לי איזשהו איבר A1 ויש לי איזשהו Q קבוע. אני כופל את A1 ב-Q, אני מקבל את A2. כופל ב-Q, מקבל את A3. כופל ב-Q, מקבל את A4 וכן הלאה. זו סדרה הנדסית. בדוגמה שלנו ה-Q הוא פשוט 2. הערה קטנה שאמרתי בפתיח, סדרה הנדסית נקראת גם סדרה גיאומטרית. בואו נראה עוד קצת דוגמאות. הנה, בואו נסתכל על הסדרה 2 מינוס 6. מה מהי העבר הבא? 18 מינוס 54 וכן הלאה. זו סדרה הנדסית. במקרה הזה, ה-Q, המנה הקבועה בין שני איברים עוקבים, היא שלילית מינוס 3, וזה בסדר. תשימו לב אגב שהמנה הזאת בין איברים עוקבים זה המנה בין איבר לזה שקדם לו. אני לא מסתכל על שתיים חלקי מינוס שש, זה היה יוצא מינוס שליש, אלא על מינוס שש חלקי שתיים. זה המינוס שלוש הזה, הקי. עוד דוגמא, פאי, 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 וכן הלאה. זו סדרה הנדסית עם קיו שהוא פשוט אחד. זו גם סדרה חשבונית עם די. שהוא פשוט אפס, אין עם זה שום בעיה. עוד דוגמא, אחד, חצי, מהי האיבר הבא? רבע, שמינית, שש עשרית וכן הלאה. ברגע שיודעים שזו סדרה הנדסית, מספיק לראות את שני האיברים הראשונים בשביל להבין מי ה-Q ואיך להמשיך הלאה, וה-Q בסדרה הזאת הוא חצי. תשימו לב, כשה-Q הוא בין 0 ל-1, אז איברי הסדרה הולכים ונעשים קטנים, מתקרבים ל-0. למעשה זה נכון אם Q הוא בין מינוס אחד לאחד. עוד דוגמה, אחד, חצי. רגע, אם אני יודע שזאת סדרה הנדסית, אז זו זאת? הבער הבא אמור להיות רבע. אבל הוא לא רבע, הוא שליש. מה זה אומר? זאת לא סדרה הנדסית. זאת הסדרה ההרמונית, אנחנו יודעים איך היא נראית, והיא לא סדרה הנדסית. אז אלו היו דוגמאות, והנה ההגדרה המדויקת. מה עושים עכשיו? מפתחים נוסחה לאיבר הכללי. לפני שאתם מסתכלים בסרטון הבא, נסעו לבד.